אנשים רוצים אותי בהיפ-הופ, אבל הם רק שומעים פה. אם זה תלוי רק בי, אז מצידי שילחצו סטופ. כי אם אין בזה נשמה, אתה תשמע. רק ביטים מקפיצים, עדיף לשמוע דממה. ואני לא מקובע, אני חולף בין סגנונות. נותן חיים לכל מילה עם מיליוני משמעויות. ואני לא מפורסם, ולא נמדד על פי צפיות. כי המדד להצלחה היא עמידה בציפיות של עצמך. והסטנדרטים נמוכים, אני מאושר בחלקי שהרגשות שלי נפתחים. אני לא סוגר אותם במגירה וכותב הכל, ואם יש מי שזה עושה לו כאב ראש, אז שייקח אקמול. אני נותן הכל וזה לא אכפת לי, מה חושבים, כמה כותבים שזה לא נורמלי. אני כאן מתפרק, מפרק, עותק, מרסק את הצורה שלי על ביט ולא שותק.